החדר הוא בגן עדן, שגם אם אלוהים בכבודו ובעצמו יבוא לבן אדם ויגיד לו, אתה יודע, בוא תיכנס פה לגן עדן, בוא תאכל איתי ארוחת צהריים, ובן אדם יעזוב, זה לא מעניין אותי, אני טוב לי איפה שאני, לא צריך אותך. זה בעצם נקרא התחנה הראשונה של החיים הטובים. ואחרי שבן אדם מסיים את הספר הזה, לאו דווקא מסיים אותו בקריאה, מסיים אותו בהעמקה, מבין אותו, ומבין אותו עוד, ומיישם את כולו, ומסוגל להסביר למה כולו נכון, ומסוגל להסביר למה כולו לא נכון, ומסוגל לטחון אותו ולהבין אותו בשורש של השכל שלו, אדם בעצם סיים את המשחק. סיים את הסבל במשחק, אבל התחיל את ההנאה של המשחק. עכשיו, וזה בעצם אומר שעוד אחד מהיתרונות, כפועל יוצא, בגלל שהספר הזה בעצם נכתב מתוך פרספקטיבה של השורש הראשון, לכן בעצם הוא גם היחיד בעולם, היחיד בעולם, לפחות מבחינת הספרים שמוכרים, עוד פעם, יש עוד ספר, בסוף נגיד השם שלו, הוא גם היחיד בעולם שיכול להוביל את האדם יד ביד עד הסוף ועד הקצה האחרון. מה זאת אומרת? יש הרבה ספרים בעולם, ספרי פסיכולוגיה, ספרי פילוסופיה, שהם יכולים לקדם אותך, יכולים לקדם אותך. תקרא, תתקדם, וטוב שכך. אני, מי ששואל אותי, מבחינתי שייכנס לחדר סגור, ייקח ערימת ספרים וששב לקרוא מהבוקר עד ערב, את כל הספרים בעולם. אני לא נגד שום ספר בעולם, לא נגד שום שיטה בעולם. הסיבה שאנשים לא מבינים את השכל של הספר הזה, זה בגלל שהם לא קוראים מספיק ספרים אחרים. ככל שיש לאדם יותר שכל, ככה הוא מבין יותר את הפנימיות של מה שכתוב כאן ושל מה שכתוב באתר ושל הרצון ושל הדברים שאני מדבר. אני בעד שבן אדם ייקח את כל הספרים, הספרים הכי מורכבים, הספרים הכי פשוטים, שילמד ושיתמיד בהכל, בכל השיטות, בכל הדעות, בכל הסוגים, בכל המינים. בן אדם שיתמיד עד הסוף. כי בשכל, בקצה האחרון, יש את הנמשל של הספר הזה. עכשיו, כל הספרים בעולם יכולים לקדם אותך. יקדם אותך, יקדמו אותך, יקדמו אותך, יקדמו אותך, אבל בסופו של דבר יהיה לימיט, יהיה גבול. מה הגבול ששום ספר לא יכול להביא אותך? הוא לא יכול להביא אותך מעבר למה שכתוב בספר. בסופו של דבר, ספר, ולאו דווקא ספר, גם טקסט, שאתה שומע טקסט, שמישהו מדבר איתך על הרצאה, לאו דווקא על הספר, נגיד הרצאה, שאתה שומע הרצאה, בכל דבר יש בעולם לימיט, גבול. הגבול של הדבר הוא השכל שממנו נוצר הדבר. זאת אומרת, אם נגיד בודה, לדוגמה, בודה בכבודו ובעצמו יכתוב ספר, והביא לך לקרוא אותו, ואתה תקרא אותו ותקרא אותו ותקרא אותו ותקרא אותו, בסופו של דבר, הלימיט, הוא לא יוכל לקדם אותך מעבר למה? מעבר לשכל שממנו בודה כתב את הספר. זאת אומרת, אם בודה כתב את הספר שלו בפרספקטיבה מסוימת, אתה לא יכול להתקדם מעבר לפרספקטיבה שממנה בודה כתב את הספר. זאת אומרת, אחרי שתתמיד בספר של בודה ותהפוך להיות בודה, מה יהיה עכשיו? מי יקדם אותך? הספר של בודה כבר אין לו שום משמעות, הוא כבר לא יכול לחדש לך שום דבר. הספר הזה לדוגמה, היתרון שלו בעצם זה שהוא יכול להוביל אותך יד ביד עד לסוף הדרך. עד לסוף הדרך פירושו, עד לנקודה שבה לא תחפש יותר להתקדם. זה האינדיקציה, שלא יבלו לכם. יש הרבה שיטות בעולם, אבל אין אפילו שיטה אחת בעולם שנותנת לך פטור מוחלט מהרצון להתקדם קדימה. אין שיטה כזאת, אין שום שיטה שמנטרלת לך את הרצון בשלמות מוחלטת שאין שלמות אחריה. ואני אתגר את זה עוד יותר. מצד האמת, גם הדבר הזה לא נותן לך פטור, כי גם לתת לך פטור מהרצון העצמי זה גם כן לא הטופ לבל, יש לבל יותר גבוה. שבן אדם מגיע למצב שהוא דבר והיפוכו בו זמנית. שאתה גם רוצה רצונות, הנה אני לדוגמה, אני מדבר, גם איש רצון, הנה אני לא קיבלתי פטור מהרצון, אני מדבר, מסביר וכו' וכו', אבל בו זמנית יש גם דבר והיפוכו, בדיוק כמו אלוהים, הוא גם רוצה לרצה לבראות העולם, הוא גם משנה את העולם, הוא גם עושה שינויים, אבל בו זמנית יש לו גם את ההפך של אין שינוי, אחדות מוחלטת, אין הבדל בין לפני הבריאה לאחר הבריאה וכו' וכו' וכו'. והשכל שעומד מאחורי הספר הזה יכול להוביל את האדם יד ביד. ולמה? כי כל הספר הזה הוא משל ונמשל אחד גדול. תן דוגמה קטנה. תן דוגמה, נגיד, ניקח דוגמה. נגיד שאני מדבר בספר הזה על זוגיות לדוגמה, אני בעצם לא מדבר על הזוגיות של בני אדם. הזוגיות של בני אדם לא מעניינת, שבני אדם החליטו שעשו מה שהם רוצים, מה זה מעניין, מי זה מעניין בכלל. כשאני כותב מאמר על זוגיות, זה אמור לעניין גם בן אדם שנמצא לירח לבד. גם אותו זה אמור לעניין מאמר על זוגיות. למה? כי השכל של הזוגיות הוא בעצם, הזוגיות האמיתית זה האינטראקציה שבין
אלוהים לבין הנשמה של האדם, לבין השכל שמעל השכל לבין השכל האנושי. הזוגיות האמיתית היא מה שהיה לפני בריאת העולם ומה שיש אחרי בריאת העולם. יש בין שתי הישויות האלה יש מערכת יחסים זוגית. ניתן כמה דוגמאות, ניתן פה כמה דוגמאות קטנות על שאנשים יבינו על מה בכלל מדובר. נגיד לדוגמה, איך שהבאתי, נגיד ניקח נגיד את הנושא של אהבה עצמית לדוגמה. מה זה אהבה עצמית? אהבה עצמית אני לוקח מתוך התוכן הנושאים שבספר, כי יש פה בערך 300 נושאים, יש בספר על 300 נושאים, כל מלא נושאים, מלא עניינים, ובעצם ניקח פה כמה, סתם ניתן כמה דוגמאות שאנשים יבינו בכלל מה כתוב מדובר בספר. נגיד לדוגמה נושא של אהבה עצמית. השורש, מי שיקרא את הספר הזה יגיע לשורש של אהבה עצמית. אהבה עצמית אמיתית פירושו להגיע לפרספקטיבה של אלוהים, שהוא היחיד שאוהב את המציאות באהבה עצמית אמיתית, כי כל המציאות זה בעצם הוא עצמו. נגיד הנושא של איך להיות אובייקטיבי, מאמר על אובייקטיביות וסובייקטיביות, איך להיות אובייקטיבי. עכשיו, כשאני כותב מאמר על אובייקטיביות, מה בכלל אכפת לי מישהו אובייקטיבי או סובייקטיבית? מי זה מעניין? כשאני כותב מאמר על אובייקטיביות, פירושו איך תצליח להסתכל על המציאות ועל הדברים, הפרספקטיבה של לפני בריאת העולם. זה נקרא אובייקטיביות אמיתית. נגיד אומץ. מה זה אומץ? אומץ פירושו איך תגיע למצב שאין לך שום פחד. למי אין שום פחד? רק שבן אדם נמצא בשורש, כמו אלוהים שהוא מייצר את הכל, רק הוא אין לו שום פחד. נגיד ניקח לדוגמה את הנושא של, נגיד, אכזבות. מה זה אכזבות? מי לא מתאכזב לעולם? עוד פעם, רק מי שנמצא בשורש, רק אלוהים לא יכול להתאכזב, כי הוא עשה את הדבר, איך הוא מתאכזב? למרות שגם הוא יש לו פרספקטיבה של אכזבה, כי גם הוא כל הזמן משנה את מה שהוא עושה. אלוהים הוא המחוזב הגדול ביותר שקיים. הוא כל הזמן משנה את מה שהוא עושה. אבל אף פי כן, הכל אצלו אחד. נגיד, יש פה נגיד את הנושא של אמת ושקר. מי מהם טוב יותר ומדוע? מה זה נקרא אמת ושקר, מי הוא טוב יותר ומדוע? זה בעצם מסביר מי שיקרא את הדבר הזה, יבין את השורש של אמת ושקר. הוא יבין למה השקר והאמת בכלל משורשם בישות אחת. איך יכול להיות שהשקר הגדול ביותר והאמת הגדולה ביותר בכלל משורשם אחד? מה זה אומר? נגיד לדוגמה, נגיד ניקח נושא של בדידות נגיד. מה זה בדידות? יש פה מאמר על בדידות, אבל השורש של הסבל של הבדידות זה בעצם להביא אותך למצב שתהיה מחובר עם הכל. מה ההפך של בדידות? חיבור. איך תהיה מחובר עם הכל? רק אם תהפוך להיות אלוהים, רק אם תבין את המהות שלו, ואילו ידעתי ואיתי, רק אז בעצם החוויה שלך, הנשמה שלך, אתה חווה את האחדות המוחלטת עם הכל, בדיוק כמו שאלוהים לא יכול להיות בודד. למה הוא לא יכול להיות בודד? כי אין שום מקום שהוא לא נמצא בו, כי הוא מהווה את המקום. נגיד, ניקח לדוגמה, נגיד את הנושא של כל נושא, נגיד. לדוגמה, נגיד, הדחקה, דרך אל המטרה. יש פה בעצם נושאים שיש בהם פתרונות. נגיד לדוגמה, הרגע הזה, האם באמת הוא הרגע החשוב ביותר? יש פה עניינים לגבי המהות של הזמן. השכל האנושי, האם יש דברים שאי אפשר להבין אותם? דברים שמסבירים לך מה יש מעבר לשכל. נגיד לדוגמה, נגיד נושא של מבוי סתום. נגיד איך לצאת מבוי סתום, לכאורה, אבל אתה מדבר סתם איך לצאת, יש לי זמן בחיים, איך להתמודד איתם, אבל זה לא נכון. איך כשאני כתבתי את המאמר איך לצאת מבוי סתום, התכוונתי בעצם לתת תשובה של כל החוכמולוגים בעולם שלא מצליחים להבין את הפרדוקסים של העולם, שלא מצליחים להבין מה הסיבה הראשונה, כי יש כאן בעצם פרדוקס, לדוגמה, מה הסיבה הראשונה? אף אחד לא יכול להבין למה, כי יש כאן דבר מפוחו. אם תגיד שאין לה שום סיבה, תמיד תוכל לשאול מה הסיבה שלה. ואם תגיד שיש עוד סיבה לפניה, אז היא לא הסיבה הראשונה. וכשאני כותב מאמר על איך לצאת מבוי סתום, אני בעצם כותב שכל שאיתו האדם בסופו של דבר ידע למצוא תשובה למי ברא את אלוהים, מי ברא את אלוהים, בהנחה של אלוהים ברא עולם, מי ברא את אלוהים. ואם אף אחד לא ברא אותו, אז איך הוא קיים? וכו' וכו' וכו'. לדוגמה, כאשר אני מדבר נגיד על טיפשות, איך להפוך אדם טיפש לאדם חכם? לכאורה, מאמר פשוט, איך להפוך אדם טיפש לאדם חכם, אבל לא. איך להפוך אדם טיפש לאדם חכם? זה בעצם מדבר על איך להפוך את השכל למה שיש מעליו, כי הטיפש זה בעצם השכל שיש מתחת לשכל, והחכם זה בעצם השכל שיש מעל השכל. ואיך להפוך אדם טיפש לאדם חכם פירושו איך להתחבר לשכל שיש מעל השכל. וכן הלאה וכן הלאה וכן הלאה לגבי כל שאר הנושאים שבספר. השכל שיושב בספר הזה מוביל את האדם עד לקצה האנושי שבן אדם מסוגל להגיע אליו ומעבר אליו. ונסכם. עכשיו בעצם
נאמר, מה זה הספר, למה זה הספר השני הכי טוב בעולם? לא הראשון, אני אקח את הקרדיט, זה הספר השני הכי טוב בעולם. הספר הראשון הכי טוב בעולם זה הספר של רבי נחמן מברסלב. וכשאני אומר הספר של רבי נחמן מברסלב, אני לא מתכוון לספרים של רבני ברסלב, כי הקשר בינם לבין ברסלב זה קשר מאוד קלוש. אני אדבר על הספר של רבי נחמן עצמו, הספר ליקוטי מורן, חלק א', חלק ב', שיחות הר"ן, שבחי הר"ן, סיפורי מעשיות. הספר, לעומת עוד ספר המידות, דרך אגב, אותו לא כתב רבי נחמן, למרות שיש כאלה שגידו, כן, כן, אבל כתב את זה רבי נחמן. אני יודע שהוא כתב את זה, אבל, לא, אבל הספר הזה לא נכתב מהשכל של רבי נחמן אחרי שהוא הגיע לארץ ישראל, ומי שמבין את מה שאמרתי, יבורך. בכל מקרה, הספר של רבי נחמן, גם הוא אחד לאחד, יש בו את אותו שכל בדיוק. מי שיתמין בספר של רבי נחמן, בכתבי רבי נחמן, לא פעם, העניין זה לא המשל שבספר, העניין זה הנמשל שבספר, כי הספר של רבי נחמן הוא בדיוק כמו קליפות גרעינים שזורקים אותם. כי רבי נחמן אמר, הספר שלי זה פסולת, ופסולת זורקים אותה. הספר של רבי נחמן הוא הקדמות, כמו הספר הזה, הוא הקדמות שמובילות את האדם אל המכוון, אל התכלית. זה כאשר בן אדם מתמודד, לדוגמה, עם וכחנות, עם בעת ביטחון עצמי, עם בעת כעס, נגיד, כעס, איך להתמודד? למה להתמודד עם כעס? מה רע בכעס? תכעס, עוד יותר טוב לכעוס. מה רע בלכעוס? אם לא תכעס, לא תעשה שום דבר, תכעס. אבל כשאני כותב פה איך להתמודד עם כעס, המטרה היא שאדם יקבל שכל שבאמצעותו יביא את התהליך של הכעס, ועל איזה בסופו של דבר הוא יביא לכובד את המציאות, ויביא לכובד הרצון העצמי, ויביא לכובד כל העולם, ואז ורק אז יהיה לו טוב באמת. ונסכם. עכשיו, מה היתרון של הספר הזה יותר מאשר הספר של רבי נחמן? מצד אמת אין שום יתרון. מצד אמת, השכל הוא אותו שכל, תקרא את שניהם, תבין את שניהם עד הסוף, תגיע לאותו מסקנה. לא משנה, אבל תבין עד הסוף, כי בנפרדות יכול להיות שזה בכלל נראה דברים שונים. אבל בסוף, בשורש של השכל זה נראה, זה בסופו של דבר תגיע לאותו נקודה. עכשיו אני אתן פה עוד משפט. מצד האמת, האמת האמיתית, אין שום הבדל במה שכתוב פה, למה שכתוב בעיתון של החדשות של הבוקר, או למה שכתוב בספר כלשהו. כי מצד האמת, השכל הגדול של המציאות נמצא בכל הדברים במציאות באופן שווה. אין אפילו דבר אחד בעולם, אפילו כשבן אדם מפעיל פלאפון שקורות הוראות איך להפעיל את הפלאפון שלו, גם בשכל של איך להפעיל את הפלאפון יש שכל מסוים שאם תבין אותו עד סופו, תבין את הספר הזה עד סופו, תבין את כל הספרים מכולם עד סופו ותבין את כל המציאות בשלמות. כי כל דבר הוא חלק מהמציאות. והשכל של המציאות נמצא בכל דבר בעולם. ואם תבין דבר אחד בשלמות במציאות, במילה תבין את כל המציאות. העיקר שיהיה בשלמות מוחלטת. להבין דבר בשלמות פירושו, להבין אותו בצורה כזאת שאי אפשר להבין את הדבר אותו טוב ממה שהבנת אותו. שהבנת אותו בשלמות, שאין שלמות אחרה, שאי אפשר להבין יותר. אין אפשרות. לא שאני אומר אין אפשרות, לא הכוונה שהבן אדם הטיפש לא מסוגל להבין אותו. הכוונה שאפילו ברמה התיאורטית, האדם החכם ביותר בעולם, אפילו המשורר לא יכול אפילו תיאורטית להבין את עצמו יותר. זה הכוונה להבין דבר בשלמות. ולכן מצד אמת אין שום הבדל בין הספר הזה לבין שום ספר אחר בעולם, כי מצד אמת אין שום הבדל בין שום דבר לשום דבר. מי שיסתכל על הקופים כולו, מראה מה הם עושים, בסופו של דבר הוא יגיע לאותו מסקנה שהספר הזה מוביל. אלא מה? שמצד שני, פה השכל כתוב בצורה יותר ברורה, ולכן הספר הזה הוא יותר טוב, נכון לימינו אנו, מאשר הספר של רבי נחמן. ולמה? זה אותו שכל לגמרי, אותו דבר. אלא שפה המשל יותר ברור. המשל שבספר יותר ברור. הנמשל הוא אותו נמשל, אותו שכל, אותו מטרה, אותו כיוון. הנמשל אבל הוא אותו, המשל אבל הוא יותר ברור, כי השפה יותר ברורה, כי זה לא שפה תנכית, כי זה לא שפה דתית, זה שפה יותר עממית. בסיכומו של דבר, כולם מוזמנים לקחת את הספר הזה, להתמיד בו, לישון איתו, לחלום אותו, לפנטז עליו, לדמיין אותו, לשנן אותו, עד שבסופו של דבר ייפול אדם האסימון ויחיה חיים טובים ממנו. שיהיה לכולם המשך יום טוב באמת. תודה.